הידעתם? בשר מעובד זה גורם לסרטן ודאי. ואת זה אמר ארגון הבריאות העולמי. טורף, לא? ומכל הסיפור הזה מפריע לנו רק דבר אחד. מה שמפריע לנו זה שאנחנו לא יודעים מה אנחנו קונים. אם בשר מעובד הוא גורם לסרטן ודאי, אז תסמנו את זה. שימו אזהרה. סמנו אותו. לכן הצטרפנו לעצומה. בשרים מעובדים? מסמנים. דורשים ממשרד הבריאות לחייב חברות מזון לסמן מוצרי בשר מעובדים. כי בבריאות לא משחקים.